לפני שנראה טבלה מעניינת ומשמעותית כפי שתראו, נראה לצערנו את החדשות שכמעט מדי יום ביומו כבאים מרחבים אש בשדה החיטה, נגרמת על ידי הפיפונים של עזה. לצערנו מדי יום מיום יותר שרפות, נזקים עצומים, חקלאים ושדות חיטה, שדות אחרים שלהם, גידולים אחרים נשרפים, עצים, וזה בתוספת לטילים לצערנו, ממש מצב קשה, שישראל עדיין כנראה אין לה את הדרך לחסל לגמרי את התופעות הקשות האלה. כל התופעות קשות, הפסדים גדולים. כנראה מה מופיע בטבלה שחיפשנו בכיוון הפיפוני תעבירה. כן, מה אנחנו רואים פה? הפיפוני תעבירה באדום, וזה בעצם הפגישה הכי טובה של הפיפוני תעבירה, כמו שלא יכול להגיע במשפט אחד. כל זה הפגישה הכי טובה ומעניין שבתוך התעבירה, כאן באדום, יש לנו את טרור, זה נקרא טרור, כן, הטרור של הפיפונים. המעניין ביותר, כמובן, מאיפה זה בא, מהגורמים, מהאור של חמאס ופתח, מי נמצא שם, וזה, אולי אמנם חמאס, גם הפתח משתתף, ממש חמאס ופתח. רק מה שחשוב, ולצערנו, ומה שאנחנו רואים תמיד בטבלאות שמחפשים את הגורמים, אפשר לדאגר השמיעים, שחמאס ופתח, פלשת, פלסטינאים, תמיד רואים שמי באמת עומד מאחרי זה, איזה כוחות. אז זה כוחות המלאק, אופייה המלאק, וכבר דיברנו על זה שפתח זה מורכב מפת וחת, חץ זה החט, והפת זה כוח הפיתוי המפתה, פת זה כמעט 480 הלילית, זה התאווה, ובדיוק מופיע בהגבלה הלילית, לא יאומן, בדיוק הקליפה של פתח. והחמאס, כבר הסברנו שחמאס, הכל, אנחנו שמנו ספר, שם ונשמה, שמשמיים קובעים שמות, שנלמד עם מי יש לנו עסק, ככה כתוב על זה. גמרא מפורשת, כן, שאומרת, כן, אשר שם שמות, שמות בארץ, אל תקרא שמות, אלא שמות. כן, חמאס, פתח, משמעות. הסם הופיע פה, והחטא כמובן, א', כן, של הסמכל. מופיע פה, והפתח, לא יומן, וגם הסמאל מופיע פה, בשחור אפשר לראות כאן, הסמאל מופיע פה. ככה שסמאל, הלילית, והמלאק, כמובן הכוח שבתוכו בעצם כלולים הדברים האלה. עם שרוצה ללוג את דמו של ישראל כלב, אלה שרוצים לחסל את ישראל, לא יומן. אבל, כפי שאמרנו, הקליפות האלה, הם חיים מהעבירות של ישראל, בעיקר כתוב בספרים שזה משקף זכר, לא יומן, הופיע משקף זכר, וזה מה שכתוב. אשר ככה בדרך, כן, המלאק בא והתקיף ישראל בדרך, אשר ככה, אומר רש"י, מה זה ככה? במשקף זכר, קרי, כן, לא יומן. וזה מה שיש לנו היום, יש מצעדי גאווה, כן, ערים שונות, ומצעד גאווה, אמרנו, זה השילוב של ה... התאווה והגאווה, שזה החמאס, קשור יותר לסם, שזה כוח הגאווה, והפתח זה כוח התאווה, מצד הגאווה זה בדיוק הצירוף של שני הדברים האלה, שזה באמת לצערנו, המשקף זכר מופיע פה, וזה חז"ל אומרים, התורה אומרת, חילול שבת, המלאק בא, גמרא אומרת, בגלל חילול שבת, כן, עם ישראל חילול את השבת במדבר, מיד בא ויבוא המלאק, המלאק בגלל חוסר אמונה, האש השם נמען ממעין, המלאק, וכל הדברים האלה שרינו עכשיו מצויים, ולכן רואים יותר טילים, יותר שריפות, הפיפונים, ושהכוחות האלה הם שנותנים את הכוח, את האנרגיה לכוחות האלה. אם כן, נקווה באמת שנה מסוגלת לגאולה, משיח, כבד, כך אמר פילה אוכל גנבסקי, מזמן הוא אמר, המשיח בפתח, הוא עלה לדלת, רק סוגרים את הדלת, דלת סגורה, הוא דופק, יפתחו לי טילים, עפיפונים, אבל עדיין כנראה שזה לא משפיע, לא מעורר, לא מזיז, מי יודע מה צריך כדי שכן יזיז,
בכל זאת, זה המצב לצערנו, והתקווה היא שעם ישראל יכיר וידע שרק על ידי שמירת התורה, הצניעות, התורה, השבת בעיקר, כן, והשטן היום עושה הכל דווקא לפגוע בזה, למנוע את הביאה של המשיח, על ידי לצערנו יותר מצעדי גאווה, יותר חילולי שבת, יותר פגיעה בקדישה, בקדושה של היהודי, הגיור, דברים כאלה, כל מה שבאמת קורה היום לצערנו, בצד השלילי, זה הפגיעה בישויות התורה, ביסודות של ישראל, ולא פלא שהמצב הולך ולצערנו צרות יותר, בעיות יותר, קשיים יותר. כן, ניתן השם שבאמת נעשה תשובה שלמה, נשמור את הרת משפחה, נשמור את השבת, הקדושה, ערכי הקדושה של עם ישראל, ואז נזכה לגאולה. הנה, וזאת בעצם זו התוכנה שהיא הבלופרינט, התוכנה של הבריאה, וכל מה שקורה כתוב בה, כן? כמובן שיש משקף זכר, יש מצבים כאלה קשים, וכן, אמרנו שבאמת זה שאנחנו משתמשים בתוכנה שלה, התוכנה הזאת, דוקטור רוטנברג, הוא חזר בתשובה שלמה, שהוא ראה את התופעה, מריפס והדוע, אנשי מדע, כמו פרופסור מייקלסון בארווארד, רוטנברג, רליק, מה קולר, פרופסור ריפס, מה עושים בנושא הזה, ופישר, רבנים גדולים אומרים, שלמה פישר, שזה הוכחה שתורה משמיים, הרב סילמן, הבית דין של קרליס ואחרים, ממש אלברשטיין זצ"ל תמיד אמר לי, צריך לפרסם את זה כמה שאפשר. אם כן, אנחנו עושים מאמצים לפרסם את זה כמה שאפשר, אבל השטן כנראה חזק וקצת קשה להיכנס לתוך הלבבות. כן, ניתן השם באמת שכבר נגיע לזמן כזה, נקבל את התורה. וכולה, כלומר, נשמור את הקדושה, את קדושת השבת, קדושת המשפחה, המשפחה. ואז נזכה במהרה בימינו לגאולה שלמה עם ביאת המשיח, שיביא שלום ושלווה לישראל ולעולם כולו.